שאמרת רעיונות שהם מאוד גדולים ומעניינים, אבל איך אנחנו כאנשים, אני לא יכול עכשיו ללכת לכבוש, אני לא יכול ללכת לגרש, אני לא יכול... איך אדם פרטי יכול לקדם את הניצחון של עם ישראל, לדעתך? אתה רוצה לכבוש ולגרש? לא. אני רוצה לנצח, אם זה מה שצריך, אבל תראה, זה יושב תודעתית. גדלתי כשאני צמחתי ודורש שינוי תפיסה. יפה. נתת את התשובה. אין לי יצר כזה מלכתחילה, אתה מבין. מישהו כתב לי תפתח אותו. מישהו כתב תעבוד על זה. שהשם יעשה את זה שמישהו כתב לי, אמרתי, אין מה לעשות, הוא רוצה שאנחנו נעשה. לא. אבל כן, אתה צריך לפתח פה... אתה אומר לי, איך אנחנו יכולים לגרום לזה לקרות? אז אני שואל אותך, אתה בכלל רוצה שזה יקרה? אני רוצה שלום, תיקון עולם אני וניצחון. שאלתי פשוט, אמרתי לך, תמים תהיה עם השם אלוקיך, לא מסובך. אוקיי? תמים תהיה עם השם אלוקיך. אתה רוצה לכבוש, לגרש וליישב? כן או לא? לכבוש זה לבוא עם הנגב של הנכד שלי ולרסס את כולם. כל מי שבסביבה. לגרש זה לדחוק אותם אל הגבול המצרי או לכל רוח אחרת. וליישב זה לבוא עם טרקטורים, לנקות את השטח ולבנות בתים. אתה רוצה או שאתה לא רוצה? מה אתה רוצה שאנחנו נעשה במישור הפוליטי ובמישורים האחרים כשאתה עוד לא סגור על עצמך עם עצמך? אוקיי? אז שלב ראשון, בואו נעבוד על עצמנו. בואו נתחיל לדבר ככה. ואני מבטיח לכם שכשאנחנו נתחיל לדבר ככה, כולם ידברו ככה. אין לכם מושג כמה מהר זה יתפוס, כמו יש בשדה קוצים. אבל אנחנו התרגלנו לפחד מהחלום של עצמנו. אנחנו בורחים אל הנוסחאות המעורפלות. לא רוצה לדבר כרגע פוליטיקה, אוקיי? בואו נדבר על עצמנו. אנחנו בורחים על הנוסחאות המעורפלות ומקווים ואנחנו בוחרים במי שימשיך לדבר אלינו בחזרה בנוסחאות מעורפלות. שינהיג אותנו. אז אנחנו מקבלים מציאות מעורפלת שיש בה מקום לרוע הזה להיכנס בתוכה. בואו נתחיל לדבר ככה. בואו נתחיל לדבר אמת. בואו נפסיק להגיד את המילה פלסטיני. יש עם פלסטיני או אין עם פלסטיני? אין, אז בואו נפסיק להגיד את זה. בואו נפסיק להשתמש בטרמינולוגיה של האויב, שנוצרה אך ורק כדי להשמיד אותנו. בכל פעם שאתה אומר את המילה פלסטיני, אתה משמיד את עצמך. אתה מייצר לגיטימציה ללאומיות ילידית אחרת שמעולם לא הייתה ולעולם לא תהיה בארץ ישראל. אתה מצטרף אל השקר, רק בעובדה שהשתמשת במילה הזאת. בואו נפסיק לשקר. בואו נפסיק לפחד מהחלום שלנו. בואו נחצה את הגשר מעל תהומות הפחד שלנו מעצמנו. מהגשמת החלומות שלנו, הכל בידיים שלנו. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לארצנו אחרי 2000 שנה, בניסי ניסים. נתן לנו מדינה, נתן לנו חיל אוויר, נתן לנו פוליטיקה, נתן לנו כנסת. נכון, נתן לנו בית משפט. לא, חברים. ותקשיבו טוב מה שאני אומר לכם עכשיו. זה לא שאנחנו לא מגשימים את החזון שלנו בגלל בית המשפט. זה שבית המשפט הוא מה שהוא בגלל שאנחנו מפחדים מהחזון שלנו. שאני אגיד את זה עוד פעם, כי זה משהו שצריך להפנים.
אנחנו כל הזמן מספרים לעצמנו שאם הם לא היו ככה וככה, אז קיבלנו את ה7 באוקטובר בממשלת ימין על מלא מלא. ועכשיו ממשיכים להאשים את בית המשפט. זה לא שאני אוהב את בית המשפט, כמו שאתם יודעים. אין לי שום מילה טובה לומר לבתי המשפט. אבל הם לא הבעיה. והחמאס הוא לא הבעיה, והחיזבאללה הם לא הבעיה, והשמאל הוא לא הבעיה. לא העכבר גנב, החור גנב, ואנחנו החור. בואו נסתום אותו. הפחד שלנו מעצמנו הוא הבעיה. בואו נסתום אותו. בואו נסתום את החור. ברגע שנסתום את החור אצלנו בלב, הפחד שלנו מעצמנו, נתחיל לדבר פשוט. תמים תהיה עם השם אלוקיך. חזרנו לארץ הזאת, חזרנו מן הקומה הקהילתית גלותית אל הקומה הלאומית ריבונית בארצנו, כדי לבשר את בשורתו של הקדוש ברוך הוא לעולם כולו. אין לנו ייעוד אחר, אין לנו בשורה אחרת, וכשאנחנו בורחים ממנה, אנחנו מאבדים את הזכות לארץ ישראל. הזכות שלנו היא לא בגלל העבר, הזכות שלנו היא בגלל העתיד. חזרנו לארץ הזאת, ואנחנו נבשר את הבשורה את הבשורה הלאומית שלנו מן הארץ הזאת, לשם כך נוצרנו, לשם כך אנחנו כאן. לא כדי לצפות מכל העולם שירחם עלינו כי שחטו אותנו בקיבוץ בארי. מה שקרה בקיבוץ בארי ובקיבוץ נחל עוז זה חילול השם. מה, אנחנו מתגאים בזה? מנפנפים בזה לכל העולם? כל זכות קיומנו כאן הוא המסכנות שלנו? הוא הזכות להגנה עצמית? זכות קיומנו כאן הוא הבשורה שלנו. הבשורה שלנו יוצאת מירושלים מהר הבית. מה השאלה בכלל? שם המלחמה, שם החזית. בואו נתחיל לדבר ככה. בואו נתחיל לעשות ככה. זה תמיד לא יעזור. אני כמו קפטו הזקן, כמו שאומרים. אם אנחנו היינו מאמינים, מפסיקים לפחד מעצמנו, מהחזון שלנו, מהחלום שלנו, מהבשורה שלנו, כבר הייתה לנו מזמן מנהיגות שחולמת את החלום הזה. ובשביל מנהיגות כזאת, 7 באוקטובר לא היה רק זוועה. בשביל מנהיגות כזאת, 7 באוקטובר גם הייתה הזדמנות. כי ב7 באוקטובר, ובערך שבוע וחצי אחר כך, כל העולם חיכה שתעשה כל דבר מטורף שרשום בספר ושעוד לא רשום בספר. שתהפוך את כל השולחנות, גם את אלה שלא נוצרו עדיין. כל דבר שהיית עושה העולם היה מקבל, נכון? 7 באוקטובר, לא היום, לפני שנה. אז למה פתאום ראש הממשלה אומר שזה לא ריאלי להתיישב בעזה? בגלל שזה לא במוטת כנפי החלום שלו. בגלל שזה לא במוטת כנפי החזון שלו. למה פעם לבנות את גוש קטיף היה ריאלי והיום, שזה צודק יותר מאשר אי פעם בעבר, זה לא ריאלי? למה רק החלומות של השמאל שמגיע לשלטון ועושה לנו את אוסלו זה ריאלי? כי אנחנו מפחדים מהחלומות שלנו. אנחנו הפסקנו לחלום. אז אנחנו צריכים מנהיגות שכן חולמת, שאצלה זה כן ריאלי. אי אפשר לברוח מזה יותר. אין לאן לברוח.